בוקר טוב, נחתנו בשעה טובה, אנחנו ברוכים הבאים בהחלט, ברוכים הנמצאים, אין לי ארץ אחרת, אין כמו ישראל, למרות שעשיתי כיף חיים, אבל זה המקום שלי, תמיד יהיה פה, אלו השורשים שלי. תודה רבה לכל מי שצפה בסרטים, בקרוב אני אכין לכם סרט יוטיוב מלא על כל הסרטונים, תוכלו לראות, וגם נכניס כתוביות לאט לאט של כל השמות של המקומות. ולכל תפוצת תאילנד ששלחתי לה כמעט בעדיקות, אני מאחל לכם חג שמח לכולם.